טוב חברים, היום מצאתי פה המון דגים ללקוח יקר שלי מאוד בשם משה. שימו לב, יש פה המון דגים, יש פה 20 מגניפיקות, שלושה סוגים של פזיות, פזיות אבנסי 5 יחידות, פזיות ים סוף 4 נקבות 2 זכרים, אירידיס, טווסונים מיוחדים, כמו שאתם רואים, טווסוני תמונה. גובי, גולדן הד, ענק, ענק, קופי חול, משהו מטורף, טרקטור אמיתי. וטווסון לאופרד, מגניב. וכמובן, יש פה קרוב ל-42 דגים, שאני יודע. נוסיף היום בלילה עוד כמה חסרי חוליות. בינתיים הכנתי את הדגים, לתפוס אותם זה לא קל, אז אנחנו בינתיים שומרים על הטמפרטורה שלהם, נותנים להם קצת אוויר כמו שאתם רואים, זה זז לי כמובן, ומים באיכות מאוד גבוהה כמו שאנחנו מקפידים, ומשתדלים לתת את הדגים הטובים ביותר. אז זה מה שקרה מהמשלוח הזה כרגע במסה כזאתי, להנאתכם.